יוצאים לשטח לעוד יום עבודה? מתארגנים לקמפינג או פיקניק? אל תתפשרו על פושר. חדש בישראל, צידניות אבקול. מהיום אפשר לצאת לשטח בראש שקט ולשמור על המזון קר וטרי עד ל3 ימים. צידניות אבקול מיוצרות מיציקת פוליאתילן ומצופות בפלסטיק קשיח המייצר חוסן ועמידות בנפילות ותנאי שטח קשים. צידניות אבקול מתאימות לכל כיס. לבחירתכם 12 גדלים, מ10 ליטר ועד 200 ליטר. אז בפעם הבאה שאתם יוצאים לשטח, אל תצאו בלי אבקול.